בפתח, ככה לקבוע לאופר ברקו מוכנה כבר, מחר בערב. הטקסט פה מולי, ואני רואה את זה, פשוט רואה את זה, אני רואה כמה זה אפי, אני רואה שזה רמה של שר הטבעות, זה רמה של הארי פוטר, ואין שאלה בכלל, אני לא יודע מי אומר אחרת. טוב, סבתא, אני אחזור לך אחר כך. מה זה? מי אתם? מה אתם רוצים ממני? שמענו שהתחלת לכתוב ספר. בוא נגיד שבאנו לעזור לך לגמור אותו. לגמור מה? אני אפילו לא התחלתי לכתוב את השני. גם ככה הספרים הבאים לא טובים כמו הראשון. זה לא משהו אישי, פשוט יהיה לך יותר קל אם תמות. רגע, לפני שאתם הורגים אותי, יש לי הצעה, ותקשיבו. מה עם שלישייה? יודע מה? תעשה סיבוב. אחוזת ביל אטמור. אשוויל, צפון קרוליינה. תלי. ארצות הברית. מרכז הכנסים של פילדלפיה. טוב, אנחנו קוראים. העיירה הקטנה והמשגשגת שהייתה מעונם המועדף של הקיסרים צמחה למרכז תרבותי, רוחני ודתי, והקתדרלה זכתה לי תשומת לב רבה. מילה. אני לא מבין משהו. אם כל הסופרים מתים, אז איך בדיוק יוולדו קוראים חדשים? טום, זאת תעלומה ליום אחר. יש לנו לילה שלם של ספרים לקרוא. הצלחנו. בימים ההם קלקוטה הייתה העיר השנייה בחשיבותה באימפריה הבריטית. ללונדון, אתה קולט.